הוצאת הספרים אוריון קיימת כבר 15 שנים. זאת הוצאת בוטיק, אנחנו מוציאים ספרים מכל הז'אנרים. אנחנו עובדים בקשר אישי עם הסופרים שמוציאים את הספר. מאוד חשוב לנו שהסופרים שלנו יקבלו את המוצר שהם חלמו עליו, שהמוצר יראה כמו שהם רצו. אנחנו משקיעים את כל, את כל תשומת הלב בתהליך, החל מהעריכה, מהטיפול בטקסטים, מהעיצוב, הגרפיקה, חומרי ההפקה, הכריכה, הנייר. חשוב לנו שאנחנו מודעים למצב הקשה של שוק הספרים ועד כמה קשה לשווק ספרים ולתחרות הגדולה, ואנחנו באים לקראת הסופרים, עובדים איתם בתנאי חוזה מאוד הוגנים, בשקיפות מלאה, ומשתדלים להביא להם גם בהצעות מחירים הגונים, כדי שאפשר יהיה להוציא את הספר ביתר קלות, עם תנאים נוחים ועם חופש פעולה גם של הסופר שעושה את הספר, שיוכל גם בעצמו לשווק את הספר ולהרגיש בעל שליטה ואחיזה בספרים שלו. אנחנו לא לוקחים אלינו את הזכויות, הזכויות נשארות של הסופרים. פה אתה יכול לראות מגוון גדול של הספרים. אנחנו מוציאים ספרים, כמו שאמרתי, מכל הז'אנרים, שזה גם ספרי עיון, רומנים, ספרי פילוסופיה, רוחניות, מותחנים, ספרי ילדים. ספרי ילדים זה תהליך מאוד מענה של ההפקה. למשל, הספר הזה, שנהננו מאוד להפיק אותו. זה ספר שני שכתב הסופר הזה, אשר ויינשטיין, בעצם הוציא כמה ספרים, אבל אצלנו זה ספר שני. מי שערכה ואירה את הספר הזה, אני מרכז המעגל, זו נורית יובל, שהיא גם בעצמה הוציאה ספר, היא נורית יובל מאיירת ידועה, והיא גם עורכת של ספרים. התהליך העבודה היה מאוד נעים, מאוד מענה, קשר עם הסופר הוא קשר אישי, ככה כל הצוות המקצועי שעובד ביחד עובדים בעבירה מאוד נעימה. למשל, ספר חדש שהוצאנו, חייו הכפולים של הצייד האחרון, פה אנחנו מדברים על רומן, הספר הזה עבר עריכה מדוקדקת, גם כל העריכה הייתה בתיאום עם הכותב, גם היה פה תהליך מענה וקשר מצוין עם הסופר. כל הספרים האלה מגיעים לחנויות הספרים, לכל חנויות הספרים, צומת ספרים, סטימצקי, חנויות פרטיות, ספריות. מאחר שהספרים לא נשארים הרבה זמן בחנויות, בגלל מבחר גדול מאוד של ספרים, של כותרים, שמגיע אל החנויות מדי יום, ספרים באופן יחסי יוצאים מהר מהחנויות, אנחנו מנסים למצוא ערוצי שיווק נוספים, כמו קשרים עם ועדי עובדים, מכירה דרך אתרים שונים שאנחנו עובדים איתם, ירידי ספרים שונים, מכירות ישירות. פה, במקום שלנו, בבית ההוצאה לאור שלנו, יש גם חנות, זה משמש גם כחנות, מגיעים לפה אנשים מדפדפים, יושבים וקוראים ספרים, קונים דרכנו את הספרים, דרך האתר. התחום הזה, תחום ההוצאה לאור, הוא תחום מרתק. יש בו תהליך, לא רק תהליך של, מעבר לתהליך היצירה של הספר, זה הקשר עם הסופר, ובדרך כלל עם בין הסופר להוצאה לאור, נוצר, בסך הכל הסופר מביא את היצירה שלו, את פרי עטו, את פרי עמלו אלינו, והוא נותן אמון בהוצאה לאור, ומטבע הדברים נוצר קשר מאוד מאוד מיוחד, מאוד אישי, ועד השמיים הם הגבול, כלומר הקשר לא נגמר רק בזה שהספר הופק, מהרגע שהספר הופק, אז אנחנו לוקחים את האחריות לשווק אותו, והשיווק יכול להימשך לאורך שנים, כל עוד יש ביקוש, הקשר יימשך, ואנחנו לאורך שנים משתדלים למצוא ערוצי שיווק לספר, יחסי ציבור. יש פה ספר מותחן, יצרנו סדרה של ספרי מתח לאחרונה, אז זה אחד מהם, ספר שיצא במהדורה שנייה. כמו שאמרתי, השמיים הם הגבול.